תשאלו אותי מדוע עושים אנשים דובונים כחולים. באמת אין לי מושג. כך או אחרת, הדובון של עמי היה כחול. יום אחד הלך עמי בחברת הוריו לגן החיות ולקח עמו את הדובון הכחול. תראה שם הרבה חיות, הסביר עמי לדובון הכחול. הרבה חיות שונות ומשונות, וגם דובי מראה, התעניין הדובון. בוודאי שתראה דובים, הבטיח עמי. דובים אמיתיים, גדולים, אפילו יותר גדולים מאבא שלי. בוא דובון חמוד שלי, בוא דובון כחול שלי, אני אוהב אותך מאוד, בוא ונלך לגן חיות, ושם תראה. ג'ירפה וזברה ונחשים, וגם דובים, וגם דובים, ארנבת זאב והרבה קופים, וגם דובים, וגם דובים, ואריה ונמר וגם קנגורו, וגם צבי ותנין ופילים יהיו, וגם דובים, וגם דובים, איזה יופי! נכנסו לגן החיות ועצרו ליד גדר נמוכה, ומאחוריה... זה פה לאט נסחב וצלחת לו על גב את ראשו מחביא כעת אולי פוחד אלה הם הדובים? התעניין הדובון לא, אמר עמי אלה הם הצבים. הדובים הם גבוהים יותר ושמנים יותר, ואין להם שריון על גבם. המשיכו בסיורם ועמדו לפני כלוב ברזל. מי זה פה שואג בקול וגופו חזק גדול? רעמה של שערות על ראשו. זה הדוב, קרא הדובון הכחול בשמחה. הוא באמת גדול ושמן. אבל למה הוא מרוגז? אין זה דוב, מחה עמי. זהו אריה. הוא אמנם גדול ושמן. אך לדוב אין רעמה, וגם פרוותו עבה יותר. כך המשיכו עד שהגיעו לכלוב גדול מלא בנדנדות. מי זה פה עליז קופץ? מתנדנד לו על העץ. בוטנים זולל ומשתולל. היי, היי, מצחיק נורא. איזה צורה? הם בכלל לא כל כך גדולים, הדובים הללו, אמר הדובון המאוחזב. אך לעומת זאת הם עליזים מאוד. אבל אלה אינם דובים, אלה הקופים, אמר עמי. אף פעם לא נראה את הדוב. אין בכלל דובים בגן החיות, התפרץ לבסוף הדובון. יש... ודאי שיש, הרגיע אותו עמי. הבה נלך ישר לביתן הדובים. הם עלו במדרגות, טיפסו על אבן גדולה, והציצו למטה מעבר לרשת הברזל. קודם כל ראה הדובון בריכת מים קטנה, אחר כך רחבת אבן גדולה, ושם רבצו להן. שתי חיות חומות פרווה, גדולות ומסורבלות. הנה הדובים, הכריז עמי, ולפתע הרגיש הדובון שהוא מוכרח, פשוט מוכרח להתקרב אל הדובים שלמטה. ועוד לפני שהספיק עמי לסיים את דבריו, זינק הדובון מידיו וקפץ ישר אל רחבת האבן. הדובים החומים הרימו את ראשם
והביטו בתמיהה. מה זה? שאלה הדובה בסקרנות. לא יודע, נהם הדוב. משהו נפל. אולי תראה מה זה? ביקשה הדובה. לא מעניין. פיהק הדוב. שוב זרק איזה פרחח, איזו קופסה צבעונית. ואולי זו קופסה מלאה עוגיות? מוטב שתיגש ותריח. הדוב נהנח, קם על רגליו הגדולות, וקרב לאיתו אל הדובון. היי! קרא בהתפעלות. הרי זה משהו מוזר, לא קופסה ולא ממתקים. בואי בואי תראי. קמה הדובה על רגליה וקרבה לאיתה אל הדובון הכחול. הרי זה נראה ממש כמו דובון קטן. ממש כמו דובון קטן. אבל צבעו משונה כל כך, הישיב הדוב. מימי לא ראיתי דובון בצבע כחול. הוא הריח את הדובון ואף ליקקו בלשונו הגדולה והמחוספסת ונהם. מי אתה? מי אתה אבל? מי אתה בכלל? אני דובון של עמי, אני חמוד מאוד, וגר אני עם עמי ועוד עם שתי בובות. מי אתה אבל? מי אתה בכלל? אני דובון של עמי, דובון קטן סעיר, אתכם דובים השניים רציתי להכיר. דובון של עמי? התפלא הדוב. משמע בכל זאת דובון. ולמה יש לך צבע משונה כל כך? התעניינה הדובה. לא יודע, לחש הדובון המבויש. מה משונה בצבע שלי? מימי לא ראיתי דוב בצבע כחול. כל הדובים חומים. לא נכון, התערבה הדובה. שכננו שחור דווקא. נכון, הסכים הדוב. ושמעתי שבארצות רחוקות, בצפון, יש גם דובים לבנים, אך מימי לא שמעתי על דוב שפרוותו כחולה. אף לא אני, הודתה הדובה והתבוננה בדובון הכחול ביתר התעניינות. אולי אתה מחופש? שאלה. אינני סבור כך, השיב הדובון בנימוס. תמיד הייתי כזה. אם כן, אולי צבעו אותך. הבה נרחץ אותך וירד ממך הצבע המשונה. נטל הדוב את הדובון בשיניו, לאט ובעדינות, כדי לא לפוצאו ונשאו אל הבריכה. לא! לא! צעק הדובון. אל תטיל אותי למים! אינני יודע לשחות! אין דבר, הרגיע אותו הדובה. כל הגורים מפחדים מהמים, וכולם לומדים בסוף לשחות. גם אתה תלמד. הדוב טבל את הדובון הכחול במי הבריכה, והרים את כפו הגדולה כדי לשפשף את פרוותו. הצילו! הצילו! צרח הדובון הכחול. אני טובע!
ואכן הוא ודאי היה צולל למעמקים לולי נפתחה לפתע הדלת שלצידי המאורה ושומר הגן נכנס בה. אמי הוא שדאג להצלתו. כשרק ראה אמי כי הדובון הכחול נפל לתוך מאורת הדובים, הוא לא העלה כלל בדעתו שהייתה זו קפיצה מכוונת. הוא רץ כל עוד רוחו בו למנהל גן החיות והתחנן לפניו שישלח שומר להציל את הדובון. וכך הגיעה העזרה ממש ברגע האחרון. השומר הביא איתו קערה מלאה פירות וקרבה אל הדובים. כאשר הריחו הדובים את ריח המעדנים, הניחו את הדובון לנפשו ומיהרו אל הקערה, והשומר שפך לפניהם את האוכל, ובעזרת המוט הארוך שלה את הדובון המסכן מן המים. תודה לך, אדוני השומר, תודה שהצלת את הדובון שלי, אמר אמי. הוא חיבק את הדובון הרטוב, והפציר בהוריו לשוב הביתה, הרי הדובון עוד עלול להצטנן. בוא דובון חמוד שלי, בוא דובון מסכן שלי, דאגתי כבר מאוד מאוד, תודה לדוד להתראות. שלום לכם, ג'ירפה וזברה ונחשים, וגם דובים, וגם דובים, ארנבת זאב והרבה קופים, וגם דובים, וגם דובים, ואריה ונמר, וגם קנגורו, וגם צבי ותנים ופילים שם היו, וגם דובים, וגם דובים, איזה יופי! בבית רחץ אמי את הדובון במים חמים וסבון ריחני, נגבו היטב במגבת נקייה, והניחו בשמש שהתייבש. בערב, כאשר שכבו שניהם, אמי והדובון, במיטתו הלבנה של אמי, היה הדובון עצוב מאוד. למה אתה כל כך עצוב, דובון שלי? שאל אמי. אתה יודע, אמי, הדובים הגדולים אמרו שאין בכלל בכל העולם דובים בצבע כחול. ודאי שאין, אמר אמי. יש דובים לבנים ושחורים וחומים ואפורים וזהו זה. אם כן, למה אני אינני לבן או שחור או חום או אפור? למה אני אינני כמו הדובים הגדולים האמיתיים? אמי הרהר רגע. באמת למה? אינני יודע, הודה לבסוף אמי. אולי משום כך שאינך אל הדובון צעצוע. הוא חיבק את הדובון חזק חזק והוסיף, אבל אני אוהב אותך מאוד מאוד, ואינני רוצה להחליף אותך בשום דוב שבעולם. לא בלבן, ולא בשחור, לא באפור, ולא בחום. אולי ישנם דובים שהם גדולים יותר, אולי ישנם דובים שהם כחולים יותר, אולי ישנם דובים שפרוותם רכה, אבל אני אוהב אותך, אני אוהב אותך, ולי תהיה חבר. אף פעם לא אחליף אותך בשום דובון אחר. דובי שלי, אתה הכי דובי בעולם. דובון כחול שלי, שום דבר לא קרה, רק שלא תצטנן. בוא, אמי יחבק אותך חזק חזק. לילה טוב מתוק שלי, אמי ישמור עליך תמיד. אני אוהב אותך ולי תהיה חבר, אף פעם לא אחליף אותך בשום דובון אחר. אולי ישנם דובים
בקוטב הרחוק. אולי ישנם דובים ביער הירוק, אולי ישנם דובים, אבל אומר לך, אני אוהב, אוהב אותך. אני אוהב אותך, ולי תהיה חבר. אף פעם לא אחליף אותך בשום דובון אחר. שוב.